טוב, 12 לשישי, 2021, עוד סרטון, סרטון מספר 2 היום. אתם מפציצים אותי במניות, שמות של מניות, ואחד המניות המעניינות שלחו לי אתמול בחור בשם יאיר, שעוקב בערוץ, שלח לי בפייסבוק, את השם הזה, שימו לב. השם הזה, טיקר VRTX, מניה שאני לא מכיר, לא החזקתי. אני לא יודע אם אני הולך להחזיק אותה, נראית לי מספרים טובים, אז בואו נדבר עליה קצת, כן? בואו נדבר עליה קצת. חברת ורטקס פרמסוטיקלס, או שלא קראתי נכון, זה וורטקס, וורטקס פרמסוטיקל, טיקר VRTX. אוקיי, חברים, כמובן, לפני שאני מתחיל, כל מה שאתם רואים זה לא המלצה, לא ייעוץ, לא שום דבר, ותירשמו, לייק, תצטרפו, פרגנו, וזה. טוב, נתחיל. אתם אומרים על הכובע, אגב. יאללה, נתחיל. אז וורטקס, שימו לב, אתמול ירדה ב10%, 11% כמעט. ושימו לב, היא נמצאת כרגע ב-52 שבועות נמוך שלה, זאת אומרת 52 שבועות להלן שנה, ומבחינת הגרף יש עליה הרבה לחץ. שימו לב, היא מתחילה להגיע למקומות מעניינים מבחינת הגרף. כמובן, עוד פעם, אני לא חזק בניתוח טכני, אבל תראו את זה, היא מגיעה לנקודות תמיכה והתנגדות של האזור הזה, ה-190-200. $190, נגע בהם איזה מספר פעמים בעבר, פה היא נגעה וירדה למטה, פה היא נגעה ועברה למטה, וברגע שהיא פרצה את הקו הזה, שימו את הקו הזה שהגיעה אליו עכשיו, היא פרצה את הקו, היא המשיכה למעלה, חזק לעוד $100, עוד $110. בקיצור, זה קו מעניין, קו ה-200, או אפילו ה-193. כן, הקו הזה. בום, קו ה-193 הזה הוא קריטי בשבילה, וכנראה, לא בטוח, ברגע שהיא נוגעת בו כרגע, והיא נגעה בו עכשיו, היא יכולה לחזור למעלה. כמובן, עוד פעם, אני לא מנתח טכני גדול, אבל אפשר פה להפעיל עוד כל מיני, אפשר ללכת לגרף, גרף אינטראקטיבי, קצת להפעיל עליה כלים. בואו נפעיל פה כמה כלים. אינדיקטורים, נלך ל-RSI, MACD, יש גם את סטוטטיק, נפעיל, נלך לשבועי, נראה פה איך הכלים. שימו לב שבשבועי היא עדיין במחירה. היא עדיין במחירה, במחירה אגרסיבית. אפשר לראות את זה פה. כן, היא עדיין נמצאת במחירה. כל האזורים האדומים האלה, תראו את זה. גם ב-RSI וגם בסטוקטקטיק, אני לא יודע איך לקרוא את זה אפילו. איפה ה-MACD שלנו? MACD שמודד מומנטום, מומנטום בשבועי, עדיין, שימו לב, אנחנו עדיין, גם בשבועי אנחנו במחירה, אפשר לראות את זה פה. בואו נראה בחודשי מה קורה. חודשי. נקטין את זה קצת. גם פה שימו לב, יש הרבה לחץ מכירה. שימו לב לכל האזור הזה. בקיצור, אז מבחינה טכנית, מבחינת איתותים וכיוונים ומומנטום, המניה הזאת עדיין נמצאת במכירה, כמובן שהיא יכולה לשנות כיוון מחר, אבל אפשר לראות את האזור, יש פה אזור אדום, ללא ספק. יש פה אזור אדום. יכול להיות שהקו הזה של ה-193 יהיה קו חזק, והיא תקבל שם תמיכה. שווה מאוד לעקוב, שווה מאוד לעקוב. להכניס אותה לרשימת המעקב. עכשיו, בואו נלך קצת לפונדמנטלס, עד פה זה היה טכני. קצת לפונדמנטלס עדיין.
שימו לב, אנחנו עוד איזה כמה מילים על הטכני. אנחנו קיבלנו פה ירידה של 40%, כל הירידה הזאת. כל הירידה הזאת, ירידה של 40%. בסך הכל אתם מקבלים אותו בהנחה יפה על המחיר הקודם, כמובן. היא הייתה ב-308, כרגע ב-193 דולר. בסך הכל, אם רציתם לקנות אותה באזורים של ה-250 או ה-300, אז עכשיו זו הזדמנות יותר טובה. ברור שעדיף לקנות אותה ב-193 מאשר ב-308. הנחה רצינית. אבל בואו נמשיך. בואו נמשיך הלאה. בואו נלך, נצא מהגרפים, נדבר קצת על פונדמנטלס, על מכפילים, יחסים פיננסיים. בואו נסתכל, ישר ניכנס לפיננסים ולסיכום פיננסי. נסתכל על השנתי פה, סיכום פיננסי. בסך הכל אפשר לראות שהחברה הזאת עם צמיחת מחירות יפה. שנת 2017, 18, 19, 20, אפשר לראות גם באתר שנקרא מקרו טרנדס. כן, מקרו טרנדס, שימו לב. אפשר להיכנס פה לרבניו, שזה מכירות, הכנסות, מכירות. אפשר לראות משנת 2006 פה. רבניו. רבניו, תראו את זה, יש להם פה דשדוש במכירות, עלייה, ירידה, ואז משנת 2015 בערך רק עלייה יפה במכירות. בסך הכל נראית כמו חברת צמיחה, נראה טוב מבחינת מכירות. בואו נחזור פה לאינבסטינג, זה הביטקוין אגב, נדבר עליו בסרטונים הבאים. מה עוד אפשר לראות פה? אז אמרנו צמיחת מכירות יפה, רווחים, אפשר לראות שזה הולך לכל כיוון, פעם אחת זה ככה, פעם אחת גבוה, פעם אחת נמוך, פעם אחת גבוה. אוקיי, קחו את זה בחשבון. מבחינת מצב שיעורי הרווח והחזר ההשקעה, נראה טוב בסך הכל, תראו את זה פה, מספרים טובים, חיוביים, גבוהים יחסית, החזר ההשקעה. שימו לב, 31, שיעור הרווח הנקי 43, סתם ככה שתיקחו בחשבון, הרווח הנקי של טסלה למשל, הגדולה, והאהובה, הוא 3%. פה יש לנו 43. נראה טוב. בואו נסתם ככה נראה טסלה עם הטסלה. אני אוהב לעשות השוואות כדי לקבל קצת פרספקטיבות. פיננסים, סיכום פיננסים של טסלה. הנה, כן. שימו לב, זה רק 3%. שיעור הרווח הנקי של טסלה, 3%. חברת טכנולוגיה, לא יודע איך זה 3%. זה היה צריך להיות לפחות 20-30. משהו מוזר קורה שם. אבל טסלה בשלה. ממשיכה לטפס. או שלא. סיפור אחר, טסלה. סיפור אחר. נמשיך עם וורטקס. מצב חוב, בואו נראה את מצב החוב, יחס נזילות, הכל פה פיקס, המספרים פה טובים חברים. מספרים טובים, יחס נזילות, מיידי 4, היא יכולה לפרוע את החובות שלה, אין שום בעיה. יחס חוב להון. 5%, סליחה, זה לא מה שרציתי. סך הכל, מספרים טובים. מבחינת החוב, בואו נעבור הלאה. מה עוד אפשר לראות? בואו ניכנס קצת למכפילים. פיננסים, יחסים פיננסים. זה באנגלית נקרא ראטיוס. ראטיו. מכפיל הרווח 18, מספר טוב, הייתי יכול לראות מספר גם, בוא נגיד פחות מזה, 16, 14, 10, מתאים לי. מכפיל המכירות יחסית גבוה, 7, מכפיל ההון גם גבוה, מכפיל תזרים, 16, בוא נגיד תרצה לראות מתחת ל-20,
שזה בקיצור מספרים טובים פה. אין מה לדבר, החברה הזאת היא צומחת ורווחית. צומחת ורווחית, תשואה על ההון, מספרים פגז. אולי נתחיל לקנות את החברה הזאת, למה לא? מה אתם אומרים? אף פעם לא הייתי בתחום ה... אף פעם לא קניתי חברות בתחום הפארמה חוץ מטבע, ובטבע נפלתי שמה. עד שלא. כמו כולם שרצו לטבע ונפלו. דיבידנד אין לנו. אפשר לראות את זה פה, דיבידנד אין לנו. הייתי שמח אם הייתה מחלקת, כי אני רואה שיש לה כסף. בואו נראה. נעבור עכשיו ל... קצת לפינוויז. כן, ורטקס. עוד פעם, VRTX. ורטרס פרמדיקל אינקורפטט. אינקורפטט. אני ואנגלית. אוקיי. מה אנחנו רואים פה? יחס PE. מספר סביר, 1.42, היינו רוצים לראות אפילו פחות, קרוב ל-1, מכפיל מחירות 7, טיפה יקר. אמרנו מצב חוב פה, טוב. אופרטי מייג'ין. שימו לב לשיעורי הרווחיות, גם פה אפשר לראות. כל שיעורי הרווחיות טובים, ROI, ROA. Return on investment, on equity, return on investment. אנחנו רוצים לראות מספרים גבוהים מ-20 נגיד. אוקיי? כמובן ששום מספר פה לא יקבע לגמרי אם זה השקעה טובה או לא. בסך הכל לוקחים מזה כמה וכמה מספרים, כן, איזה fundamentals, ומערבבים אותם ביחד, בסוף מגיעים להחלטה. ההחלטה הזאת יכולה להיות, בדרך כלל תהיה, בוא נגיד ככה שבדרך כלל היא תהיה טובה, בדרך כלל. יכול להיות מקרים שלא גם. כי לפעמים מניות יכולות להיות מתומחרות בחסר הרבה זמן ומתומחרות ביתר הרבה זמן. אם נגיד מתלהבים מאוד הרבה זמן, יהיו מתומחרות ביתר. כן, והמספרים יהיו פחות טובים. אז לא תמיד זה עניין של שחור ולבן, בגדול. מקרו טרנדס, אפשר לראות פה את השארס אאוטסטנדינג, את כמה... האם החברה מדללת אתכם? האם המניה הזאת היא מדללת? ואפשר לראות שהיא דללה למשך זמן מסוים. מגמה לא כל כך טובה, היא מדללת, מדללת, מדללת. מנפיקה עוד ועוד מניות. אני פחות אוהב את זה, אבל בסך הכל, חוץ מזה מספרים טובים. חוץ מזה, אז בוא נגיד על זה אני שם, הייתי פה נותן X, אבל לכל השאר טוב, מצב חוב טוב, צמיחה. בוא נראה cash on hand, יש פה כל מיני מטריקים, revenue, financial prices, יש פה מלא דברים שאפשר לבדוק חברים, מלא דברים. אגב, אם אתם רוצים להירשם לשיעורים איתי, נרשמו כבר שתיים לשיעורים חודשיים, שני שיעורים בחודש, כן? ב-179, אם יהיו יותר אנשים זה כבר יעלה המחיר. אני הולך לקחת פחות, יש לי כרגע שתיים, אני הולך לקחת בין 3 ל-4 חבר'ה, וללמוד איתי את כל הבלבול מוח הזה, אבל זה כיף. אז אמרנו revenue יפה יש לה פה, ומה עוד? EPS, earning per share, net income, EBITDA, margins, price ratios. למה זה לא עובר? אה, עובר, אוקיי. אוקיי, אז מה יש לנו פה? יש לנו פה את מחיר המניה, יש לנו פה את ה-PE רטיו. שימו לב שמתישהו בזמן מסוים, ב-2018, מכפיל הרווח שלה היה הזוי. תראו את המספרים האלה. היינו פה עם מכפיל רווח של 180, כרגע זה 18.
והיו פה זמנים שזה היה אפס. כנראה שבזמנים האלה היא הייתה בהפסד. משהו מוזר. בואו נראה את הפרופיט, revenue and profit. קיצור, חברה מעניינת, מספרים הולכים לכל כיוון, אבל כרגע מספרים טובים. וגם יחסית מתומחרת ב-PE, מכפיל רווח די טוב. אמרנו, דיבידנד אין לנו, והיא מנפיקה מניות של עצמה, ועדיין ממשיכה לדלל, אז אפשר לעקוב אחרי זה, ואולי. בקיצור, להכניס אותה לרשימת המעקב, נראית מעניינת, ו... הדבר הנוסף שמעניין שהיא מגיעה לנקודת תמיכה של $193, כן, שזה הנקודה הזאתי, $193, מתחילה להיות מעניינת אני חושב. עוד איזה מניה מעניינת בתחום הפארמה שאני לא חשוף לזה כל כך, אולי אני אתחיל לקנות אותה, who knows. אז מה אתם אומרים, נוסיף אותה לרשימת הקנייה מעקב, אה? Vertex, VRTX. בוא נוסיף אותה תיק אישי ומניות הקנייה מהקו. יאללה, VRTX, כמובן לא איזה המלצה חברים, קחו את זה בחשבון, סתם איזה רעיון לחברה מעניינת שאפשר להוסיף לרשימות המעקב. גם אם אתם הולכים לקנות חברים, כן, גם אם אני הולך לקנות אותה, אני הולך לקנות אותה במנות של סביבות $1,000 כל פעם, $1,000, $1,000, $1,000, כי יכול להיות מחר פתאום החברה קורסת ב-20% ואז תגיד וואו, קנינו ב-$10,000 והפסדנו. אז אולי קנייה במנות יכולה להיות נבונה יותר, כי גם אם קניתם במנה והמניה עלתה, אוקיי, סבבה. אז יש לכם רווח, המשכתם לקנות. יכול להיות מעניין. טוב, יאללה. עד כאן הסרטון הזה, דיברנו על Vortex Pharmaceuticals. חברים, אני מקווה שאתם מסתדרים עם האנגלית שלי. שהיא לא כזו טובה, בסיסית פלוס, וטיקר שלה זה VRTX, יאללה ברדרס, אהבתם תעשו לייק, תצטרפו, תפרגנו, תכתבו לי למטה, כל התגובות, אתם יכולים לרשום למטה, יכולים לפנות אליי גם בפייסבוק, יומנו של משקיע מניות, אפשר להצטרף לקבוצה. יומנו גם. יאללה. ברדרס, עד כאן. נתראה. ביי.